פשוט טעות עצומה שבזמן שמשגרים לעברנו כאן טילים ויש חטופים וחטופות בעזה, ממשלת ישראל מעבירה ציוד הומניטרי, מעבירה מסעיות. זו טעות ענקית. הומניטרי, רק תמורת הומניטרי, רוצים הומניטרי שישחררו את החטופים, ועד אז שום ציוד אסור לו להיכנס לעזה. לא רוצים לראות תמונות של ילדים ושל אוכלוסייה. בבקשה, ממשלת סקוטלנד הודיעה, אנחנו מוכנים לקלוט פליטים מעזה, ילדים ונשים, לקחת אותם לשם. את החמאס משמידים, לא מתעסקים בהומניטרי.